יאללה חברים, בואו נתחיל עוד סרטון. אם אתם אוהבים את התוכן חברים, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, נקדם את התוכן הזה קדימה. בואו נתחיל. חברים פה ביקשו מניות, אני לוקח מכל אחד איזה מניה או שתיים. חברים, אני לא יכול לבדוק את כולם כמובן, גם אם אני בודק זה בסך הכל דעה אישית שלי. תתייעצו, תבדקו בעצמכם, תחליטו, תשקיעו, אל תשקיעו. עניין שלכם, חברים. לפני שאני מתחיל, חברים, בואו נעשה איזה בדיקה לתיק, ככה בקטנה. שימו לב לדולר, אחרי הזינוק הגדול עד 3.8, כמעט 3.9. חוזר. דרך אגב, שאלו על הדולר. דולר הוא... זה נקרא safe haven. ברגע שכל השווקים נופלים, אנשים בורחים לדולר, לזהב, לאג"ח אמריקאיות. כן, אז הדולר זינק בטירוף בגלל הפאניקה, הוא דומה מאוד למה שקורה בוויקס. הוויקס מזנק חזק בזמן שיש פאניקה, והדולר והזהב, להגיד לכם שזה מדויק וזה מקביל בדיוק? אני לא יודע. חברים, השווקים זזים לאן שבא להם. זה בגדול על הדולר. S&P והנסדק פה וכל אירופה ככה מטפסים. תל אביב נסגר אדום ככה בקטנה. לגבי התאריך היום. כן. 2/4/2020. כן. 2/4/2020, בואו נראה את התיק שלנו היום. התיק שלנו היום לא זז הרבה, חברים. לא זז הרבה, בואו נראה מה קורה פה. תראה, טיפה עולה, מדיטכניקה חוזרת קצת אחורה, ירדה היום ב-9%. היה איזו התלהבות לגבי היכולת ייצור של המשאפים האלה שיעזרו לקורונה. התלהבות נרגעה. מה עוד? בוא נראה מה עוד עולה היום. דימרי עלתה היום 3.1, קוקה קולה עולה כמעט 3, אמיר שיווק, פפסיקו, דיסני בקטנה. דיסני, עד שלא יהיה איזה צפי למתי אנשים חוזרים לשגרה, דיסני תישאר מציאה. שימו לב, חברה שאני רוצה להמשיך לקנות. מה עוד פה מעניין? זהו, אז זהו לגבי התיק. בואו נראה את המספר פה. 47,000, אנחנו במינוס 6.5. כרגע השוק עוד תנודתי מאוד, הוויקס עדיין גבוה. בואו נסתכל על זה. חברים, ככל שהוויקס גבוה יותר, יש לכם כנראה הזדמנות קנייה, כנראה. כנראה אנחנו מתחילים לרדת, היינו כבר עם הוויקס הזה ביותר בסביבות ה... בוא נראה כמה זה היה פה. 84. 84 היה הוויקס, לא היה כזה גבוה מאז 2009, חברים. סתם ככה שתיקחו בחשבון שזה יכולה להיות הזדמנות חייכם לבנות את התיק שתמיד רציתם. כן, עכשיו... איזה מילה אחת או שתיים לגבי אנשים שמנבאים את השוק. חברים, כל מי שמנבא את השוק, שיפתח בפניכם את התיק שלו. אל תשמעו לאף אחד שלא מראה במה הוא מחזיק. האם הוא עושה שורט, האם הוא עושה לונג, איזה מניות הוא מחזיק. כל מי שאומר לכם שהשוק הולך לרדת עוד 20% או 30%, זה הולך להיות ככה, זה הולך להיות עלייה, הולך להיות רידה. תגידו להם, חבר'ה, במה אתם משקיעים? תראו לי את התיק שלכם, תראו לי את ההחזקות שלכם, כי חברים, אנשים מדברים מתוך פוזיציה. חשוב מאוד לדעת במה אנשים משקיעים. בגלל זה אני מנסה להיות שקוף עד כמה שאפשר עם התיק שלי, כדי שתוכלו לראות שאני שם את הכסף איפה שהפה שלי נמצא. כן? אני שם את הכסף איפה שהפה שלי נמצא, איפה שאני בודק ואני חושב שזה מתאים, אני שם את הכסף ואני רוצה להראות לכם את זה ולשתף אתכם. טוב. זה לגבי זה, חברים, בואו נחזור לבדוק מניות. אפריקה מגורים, חברים, נעשה היום, נעשה את אפריקה מגורים.
בוא נראה כמה זמן אנחנו בסרטון. 5 דקות, אוקיי. אז אפריקה מגורים, ואם יהיה לנו זמן, נעבור ל-STT, חברה נוספת. אוקיי, אז אפריקה מגורים, חברים. בואו נקטין את זה קצת. ונשים את זה פה, אוקיי. אפריקה מגורים, בואו ניכנס לכללי. אוקיי. נשים את זה כאן, נשים את זה כאן. אוקיי, אפריקה מגורים, חברים. אוקיי, אז גם אפריקה מגורים, כמו כל מניות הנדלן, חטפה, לא חטפה המון, ירדה פה מ... 12,300 ל... מה זה לא חטפה המון? חטפה, חטפה 50%, כן חברים. לא צחוק חברים, 50% הייתה פה בנמוך ב-5,432. יפה. אז כן, אז היא ירדה יותר מ-50%, היה פה הזדמנות יפה. עדיין יש לכם הזדמנות להיכנס. כמובן, אני לא ממליץ, חברים. לא ממליץ. בואו נראה קצת ארוך טווח, מה קורה פה. קבל את ה... אוקיי, אז אתם... כן, קיבלתם פה הזדמנות קנייה, מתישהו, מי שנכנס, נכנס, אבל עדיין נמצאת במחיר לא רע. בואו נסתכל על הדיבידנד. 5%, 5%. דיבידנד מקסים. שווי שוק 986, יחס PE 9. בואו נפתח כאן מחשבון. 986, ותזכרו את המכפיל, מכפיל של ה-9, וניכנס לפיננסי מאזן. פיננסי מאזן, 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 מה ההון? מה ההון שלה? אוקיי, ההון שלה 1.64 מיליארד. חברים, אז קודם כל, יש פה חברה שמתומחרת בפחות מההון שלה, כאילו השווי שוק פחות מההון. עוד פעם, זה לא המספר היחיד שצריך לבדוק, אבל זה לא רע לקבל חברות שמתומחרות בפחות מההון שלהם, והן במצב טוב, לא חברה שהיא... מפסיקה נגיד לעבוד מחר, כמו חברה כמו איסטה למשל, כן? איסטה או כל מיני חברות קורס או כל מיני חברות קזינו שלא הולכות לעבוד כנראה חודש, חודשיים, חברים. אוקיי, מדובר פה על אפריקה מגורים, זה חברה שהולכת להמשיך לעבוד. אולי המחירות שלה יעצרו לחודש, חודשיים, אבל המנגנון ממשיך לעבוד, ממשיכים לבנות. כמובן, זה רק דעתי, החלטה שלכם בסוף. אוקיי, כפול 9, לפי החישוב של וורן באפט, מספר טוב פה, החברה נראית זולה. בואו נמשיך לבדוק, בואו נראה איך היא מצמיחה. בואו נראה, ניכנס פה לשנתי, מאזן ושנתי, נראה איך היא מצמיחה את ההון שלה, נראה איך היא צומחת. שימו לב, פה יש קפיצה יפה, עוד קפיצה יפה, פה כבר אולי פחות, אבל עדיין מצליחה להתקדם. כן, אז לגבי איזה מספרים טובים, חברים? יחסים פיננסיים. אוקיי, אוקיי, יחסים פיננסיים, תשואה על ההון, שימו למספרים טובים פה, מעל 10. ואני אכנס, יחס נזילות מיידי, יחס שוטף. יחס נזילות מיידי פחות טוב קצת, יחס שוטף. יחס חוב לאון, שימו לב, זה חברות נדלן, היחס חוב לאון יהיה גדול יחסית, יהיה כנראה מעל המאה. דיבידנד, שיעור תשואת הדיבידנד היום זה 5, תשואת הדיבידנד ממוצע 5.6, אז זה אומר שהיא משלמת היום פחות מהממוצע שלה, השאלה זה למה, אני לא יודע. אני לא יודע, יחס דיבידנד משולם, היא משלמת 45% מתוך הרווח, אוקיי?
אז בוא נגיד היא יכולה אולי להגדיל אותו אפילו קצת. אבל בסך הכל מספרים סבבה. עכשיו, מה שעשיתי פה, שימו לב, עשיתי לה פה השוואה. שימו לב להשוואה פה באתר של לאומי טרד, אתם יכולים לקבל את זה בכל אתר של בנקים. לא רק בלאומי טרד. בואו נסתכל פה, אז פתחתי את אפריקה מגורים, חברים, כן, אתם יכולים לרשום פה שם של חברה ולהיכנס לביצועים. כן, בואו אפילו נעשה את זה עוד פעם. נכנסים פה רושמים. לא, קודם כל נכנסים לאתר של לאומי טרייד, כן? ופה נכנסים, רושמים, נגיד אתם מחפשים את אפריקה, אפריקה מגורים. אפריקה מגורים, אוקיי, נפתח לכם ונכנסים לביצועים. ובודקים את המספרים החשובים, אז בואו נעשה השוואה קלה, בואו נראה. אני פחות מסתכל על צורות, למרות שזה נחמד שחברה שאני רוצה להיכנס אליה היא כבר יורדת 20%. כן, זה לא רע לקבל חברה שיש בה קצת פאניקה. כן, אבל חשוב לראות שזה פאניקה שהיא לא קשורה לביצועים של החברה עצמה, אלא קשורה לשוק. שימו לב שכל השוק יורד, אבל החברה עם מספרים טובים, אז זה זמן טוב לקנות. בואו נסתכל פה על מנוף פיננסי, עד כמה החברה הזאת ממונפת. חברים, אז תראו, אז בואו נגיד שדימרי במצב יותר טוב, אחרי זה אפריקה מגורים, אחרי זה אשטרום, ואחרי זה שיקון ובינוי, חברים. שיקון ובינוי זה החברה הכי ממונפת פה. הלאה, נקסט. יחס שוטף, שימו לב, זה כמה החברה הולכת להכניס, לעומת כמה היא מוציאה. שימו לב, גם פה בסיטואציה הזאת דימרי מובילה. תשואת הדיבידנד פה, אני רואה שמספרים פה הם לא נכונים. לא יודע, מספרים פה משתנים יום יום, אני לא יודע מה זה. אוקיי, אז פחות נתייחס לזה כאן. תשואה על ההון, שימו לב, כולם פה עם מספרים טובים, 11, 10, 21, אשטרום פה עם המספר הכי טוב. מה עוד יש לנו פה? מכפיל רווח, שימו לב, המספר פה של אשטרום יותר נמוך, אחרי זה אפריקה מגורים, אחרי זה דימרי, ואחרי זה שיכון ובינוי. שיכון ובינוי, בוא נגיד, זה חברה שלא הייתי רוצה להיכנס אליה, היא כנראה החברה הכי, עם השם הכי מפורסם פה, אבל המספרים שלה הכי פחות טובים, חברים. לא הייתי קונה אותה. קודם כל, לפני שהייתי קונה את שתי אלה, לא הייתי קונה אותם, אבל אם הייתי הולך וקונה, הייתי קונה את דימרי ואת אפריקה מגורים, חברים, שתי החברות האלה בעיניי סבבה. בעיניי סבבה, אני הלכתי כרגע על דימרי. זהו, חברים, זה לגבי זה. בואו נגיד שבסרטון הבא, אני רוצה לבנות, אני רוצה לבדוק את חברת State Street Corp. כן, חברים, ואם אני אצליח, אני אעשה עוד מניה אחת. פשוט נגמר לי הכל, חברים, יש לי איזה צרידות. לא יודע, אולי נדבקתי בקורונה. אז אני כל היום שותה תה עם לימון וכזה. טוב חברים, זהו, אז עד כאן דיברנו קצת על אפריקה מגורים, כן? בדקנו את אפריקה מגורים, דיברנו על השוק, דיברנו על התיק שלנו, שכרגע נמצא לא במצב של ירידה ולא במצב של עלייה, קצת השוק מתחיל איכשהו להיכנס לאיזון. מה זאת אומרת איזון? איזון מבחינת הפאניקה. מבחינת הפאניקה אנחנו מתחילים לראות קצת ברקסים, אנחנו לא רואים כבר את הירידות הגדולות שהיו רק לפני שבועיים שלוש, ב-20 לחודש היינו בשיא של הנפילות ב-22 והשלישי. חברים, כולה עברנו שבועיים שלוש מהשיא של הנפילות. כן, חברים, אבל השוק
השוק קצת מאזן את עצמו, קצת נרגע. נגיד לכם אם זה הסוף של הירידות, הסוף של הפאניקה. אני לא יודע. אני לא יודע, ואני גם לא רוצה להמר על שום דבר. פשוט לבדוק חברות, לקנות מניות, חברות טובות במחיר סביר, ואפילו זול. זהו חברים. עד כאן הסרטון הזה, חברים. נתראה בסרטון הבא.